לי קוראים דרוויש דוד. ומאיפה אתה? אני מעיר זכו, בעיראק. בעיר בצפון עיראק. ובאיזה שנה נולדת? נולדתי ב-1937. אז דוד, תספר לנו קצת על המשפחה קודם, על המשפחה שלך, על הסבים, על הסבתות, תמיד גרו בזקו? הרבה, אין לי מה על סבים וסבתות, כמעט ולא הכרתי, אבל על ההורים אני יכול אז לספר. על ההורים. ההורים שלי הם היו, אבא שלי היה נגר, היה לו מפעל נגרות בזכו, היה לו גם שותף ערבי, שהם עבדו בהרמוניה ביחד כל הזמן, עד שנפל דבר. איך קראו לו לאבא? אבא אליהו ממה. ממה זה היה המשפחה שלנו. דרוויש פה הכתיבו לנו דרוויש, אני לא יודע משום מה, ממה זה היה משפחה. כן. סיפור חיים שלי היו ככה. יום אחד אמא שלי ביקשה לעשות גבינה. לקחנו אותה לאיזה כפר שהיה שם עזים והיו מכירים שלנו לעשות גבינה. ללכת מרחק כזה רחוק בשביל אמא. ביקשתי מאיזה נהג מונית שיקח אותנו, אנחנו מכירים אותו. ייקח אותנו בבוקר ויחזיר אותנו אחרי צהריים. אוקיי, לקח אותנו, יחזיר אותנו, הכל טוב ויפה. אחרי כמה חודשים מופיע בן אדם אצל אבא, אומר לו, אליהו, אומר לו, כן, אני צריך שולחן ו4 כיסאות שתעשה לי. אז אבא לא חשב הרבה, אומר לו, בסדר, אני אעשה לך, עולה לך כך וכך. אומר לו, לא, אבל אני לקחתי את אשתך ואת הבן שלך תמורת. אומר לו, לא, תגיד לי כמה זה עלה, אני אשלם לך, וכיסאות יעלו כך וכך. בקיצור, לא הגיעו לעמק שווה, עזב והלך. אחרי כמה חודשים, פתאום מופיעים משטרה על יד החנות. מי זה אליהו ממה? אני, תפסו אותו, הכניסו אותו לבית סוהר. אתה, האשימו אותו שאתה עמדת בבית קפה והכרזת שמטוסים ישראלים הפגיזו במסגדים ברבת עמון. טוב, הכניסו אותו שם לבית סוהר. עכשיו הוא לא אוכל כל דבר מה שהם נותנים. היינו צריכים לדאוג לו לאוכל. להיכנס לשם אי אפשר. לא נותנים לאף אחד להיכנס לבית סוהר. הלכנו למושל, אני ואמא, ביקשנו אישור שאפשר להכניס לו אוכל, למה הוא לא אוכל דברים לא כשרים. בן אדם דתי. המושל אישר לי, באתי עם האישור לאחראי על המקום, קראו לו מחמי אז. ומותר לי להיכנס פעמיים ביום, להביא לו אוכל. ואתה ילד קטן, לא? ילד קטן, אני מדבר על גיל 5-6. כן. בקיצור, נכנסנו לתקופה מאוד קשה. שהנגריה הייתה בידי הערבי השותף שלו, אמנם היה בן אדם מדהים, ואנחנו היינו עסוקים עם הבעיות, איפה לא פנינו בשביל... וזה אחרי הקמת המדינה או לפני? לפני. איפה לא פנינו? זה היה בתקופה הזאת של 48, 47, משהו כזה. לבקש חנינה, לא למשה, לא לאח שלו, לא לאח שלו השני, כלום לא עזר. זה אומר, זה בית דין צבאי, אנחנו לא יכולים להתערב. בבוא היום מתאספים אליו עוד 2 יהודים בתוך בית סוהר.
עכשיו היהודים האלה גם יהודים דתיים, הרי שם כולם היו דתיים, שומרי דת. גם לא אוכלים. והם לא יכולים להביא לו אוכל, אף אחד לא יכול. באים למשפחה שלי, תעשו טובה, תגידו לבן שיעביר גם את האוכל שלנו. עשיתי את מה שאני צריך. יום אחד מגיע בן אדם מבצרה, לבית סוהר בזכו. אין לו אף אחד. כל המשפחה שלו בבצרה. האשימו אותו שהוא היה עובד במגדל הפיקוח של שדה תעופה, שהוא שידר לישראל. מסר ידיעות לישראלים, הוא האשימו אותו בזה. גם לא הייתי צריך לדאוג, למה אין לו אף אחד. בקיצור, יום אחד בהיר באתי לבית סוהר, אמרו לי, אבא שלך מחר עובר למוסל. מוסל, מי אנחנו לא מכירים, ואי אפשר ללכת, זה שעות של נסיעה. העבירו אותו למוסל. פעמיים בשבוע היינו נוסעים לשם, לבקר אותו, וחוזרים. שם נשאר כמעט שנה. עד שהעבירו אותו ממוסול לעיראק לבית משפט. גם בעיראק היה כמה חודשים לפני המשפט. בעיראק היה לי... אתה מתכוון בגדד? כן. כן. בעיראק היה לי קרובים, דודים. דודה שגרה ודוד היה גר שם, ואחי היה גר שם. סיפור מאוד, מאוד ארוך. קשה להיכנס לכל הזה. כן. בקיצור, נכנס למשפט, אומר, קראתי תהילים, נכנסתי לשופט, גאווה, יצא זכאי. מקרה מאוד מאוד נדיר במדינה ערבית, שיוצא ביהודי, שנאשם בריגול, יצא זכאי. עכשיו, כל זה שאנחנו היינו, הוא היה בבית סוהר ואנחנו היינו חסרי כל, מה עשינו, איך התפרנסנו, איך חיינו, זה סיפור שמסופר פה. אז בכמה מילים, כמה ילדים הייתם? היינו ככה, אני, עוד אחות שמה. ועוד אח שהיה בעיראק, הסיפור שלו זה היה קצת מוזר, זה אי אפשר לספר אותו פה, הוא היה בעיראק. איך הגיע לעיראק גם זה סיפור. אני בתור ילד הייתי צריך לפרנס את המשפחה, את האימא ואת הילדים. היית ממש ילד קטן, היית ממש ילד קטן, כן. אתה אומר. איך אני יכול לפרנס? הלכתי, קניתי ארגז של לצחצח נעליים. ישבתי בשוק לצחצח נעליים בשביל להביא כסף לפרנס. קשה. למדת בבית ספר? עכשיו, כשעלינו ארצה הייתי אלפבית. לא ידעתי לא לכתוב, לא לקרוא, מפני שכל החיים שלי עבדת. הלכו בדברים האלה בעבודה עם נגריה. לא למדתי כלום. באתי פה בגיל 8-9, נכנסתי לכיתה א'. אז אמרת, מזה התפרנסתם, ואז אבא יצא זכאי, זה בערך באיזה שנה זה? זה באותה שנה שכמעט עלינו ארצה, או כמה שנה לפני. ב-51 עלינו ארצה, בערך שנה לפני, או כמה חודשים לפני, אחרת זה בדיוק הייתה עלייה. כן. אז עלינו ארצה. אז תספר לנו קצת על זקו עצמה, על הקהילה היהודית של זקו. זקו עיר מיוחדת, עיר שמוקפת מים. היא בתוך ים. הקהילה מאוד איחודית, מאוד אכפתיות אחד מהשני. ראש הקהילה היה גבאי, משה גבאי, דאג לכל צרכי הקהילה,
וחיינו עם ערבים בהרמוניה, לא היה לנו שום דבר עד פוטוגרום נעשה בעיראק. עד הפרהוד. פרהוד. מאז הפרהוד הכל התהפך. פרהוד, אני ציטטתי פה את כל פרהוד, גם מספרי שאיבדו את... בזקו גם היה פרהוד? היה. מה היה? ברגע שעבד אל-קאדר חוסייני הכריז להשמיד את היהודים, הגיע לזקו, לא הוא, אלא השמועות. כן. ואז הערבים שהתחילו להתקומם. ואז היהודים היו מסכנים. היינו בתוך קהילה הזאת, סגורים בתוך עצמם. גרתם ביחד? כן, קהילה סגורה כזאת. מסביב היו ערבים. כן. כן, סבלנו הרבה. כן. זאת אומרת, זה לא היה אירוע אחד של פרהוד, אלא מאז התחיל בלגן, או שגם ביום הזה של הפרהוד זה גם היה עליכם? היה ועוד איך, הסיפור של אבא זה אחד מהדברים. כן. הסיפור של שניים שישבו איתו זה אחד מהדברים שהיו. כן. כל בן אדם שפתח את הפה, הוא נאשם בריגול, הכניס אותו לבית סוהר. אז אף אחד, פחדו לצאת, פחדו לדבר. כן. היו בתי כנסת בזקו? היו שני בתי כנסת. בית כנסת הגדול, בית כנסת הקטן, שניהם אחד מול השני, ושניהם היו קדושים מלאים. כן. כמה יהודים אתה חושב גרו בזקו? שהיו? כן. אין לי מושג. ובתי ספר היו? בתי מדרש בתוך בית כנסת. כל מי שבא רצה ללמוד ישב אליו. כן. היה רב? היה רב שהיה מלמד את התלמידים. אחי למשל, למד בתלמוד תורה, הגיע עד לשחיטה. כן. ואז קרה מה שקרה, לקחו אותו הצבא האנגלי. והגיע משם לעיראק. כן. אתה זוכר את החגים? איך חגגתם את החגים בזקו? כן. כן. קצת? חגים בעיקר היה סוכות, נגיד סוכות, היו ראשי, איך אני אסביר לך, ידועים בעדה, 2, 3, 4 כאלה, אנחנו היינו באחד מהם, שהיו בונים סוכה, כן. והשאר שלא בנו היו מצטרפים, 3, 4 משפחות ביחד, וחוגגים. אותו דבר בפסח. ליל סדר היו גם כן עושים אותו דבר. החגים היו מאוד מאוד חשובים לישראל. כן. סליחה. היו מצטרפות כמה משפחות ביחד לליל כן, סדר. היינו... איך חגגו בר מצווה או חתונה, אתה זוכר? כן, כן. שם לא היה אולמות, לא היו תזמורות, לא היה די-ג'יי. אז היה שני זמרים ערבים, בשירים כורדים היו, והיו יום ולילה יושבים, מנגנים ורוקדים, זה החתונות. 7 ימים היו עורכים את החתונה. ובאיזה גיל היו מתחתנים? באיזה גיל? 20, לפעמים הם 18 גם, כשכבר כן. אחרי 20. אתה יודע איך אבא ואמא הכירו? לא. אני יכול להגיד לך מה היה. אבא שלי היה נגר, נכון? הוא עבד מחוץ לזקו גם. הוא עבד בקמישלה בסוריה, שם בנה איזה מפעל של השקיה. כן. שם הכיר את אמא. היא משם. היא מקמישלה, ושם
הביא אותה. איך קראו לאמא? אסתר. כן. והיא באה איתו לזקו. כן. מה ידעתם על מדינת ישראל? מה ידענו על מדינה? לא הרבה. מה שביקשנו זה להגיע לירושלים. כל תפילות שלנו היו, אבל מה הלך פה, כמעט ולא שמענו כלום. למה הרדיו לא היה, אולי היה אחד בתוך בית קפה. כן. שהיו יושבים בבתי קפה, אולי רדיו אחד היו שומעים, זהו. ולא היה תנועות נוער או שליחים ציונים או משהו כזה? שליחים היו לפני הדור שלי, כן. אבל בדור שלי לא. אתם, הכורדים והיהודים הכורדים והיהודים העיראקים, זה שני דברים שונים או שהרגישו אחד? לא, שתי דברים שונים. יהודים העיראקים היו במעמד הרבה יותר גבוה. הכורדים היו באים לעיראק בשביל לעבוד אצל המשפחות של העיראקים, משרתות. כן. הרבה כורדיות היו עובדות בעיראק ומשרתות. כאילו גם אצל היהודים היה מעמד אחר לעיראקים ולכורדים. נכון, נכון. עד שעלינו ארצה, פה היו אומרים כורדי, לך, העיראקים. העיראקים. כן. כן. כמו שאמרו מרוקאי סכין, כן. אז פה היו אומרים כורדי, לך, אתה לא מבין כלום. כן. כואב. בתור ילד, אתה חלמת לעלות לארץ? או שחשבת שתחיה את כל חייך? לא חלמתי, אפילו לרגע, שהתאפשר לי לעלות. חשבתי, זה המקום, פה נולדתי, פה אני אמות. שזה בא עלייה, בא לי בהפתעה. כן. ואתה יודע לספר איך זה קרה באמת העלייה? איך קרה שעליתם? איך קרה, זה היה במפתיע. ממשלת עיראק בזמנו נתנה אישור ליהודי עיראק לעלות לישראל. כן. זה היה הרבה, איך אומרים, הרבה בישלו מתחת לאדמה את החוק הזה. כן. אתה יודע, היהודים העיראקים, היו פה חברי כנסת אחר כך, שהם דאגו שכל היהדות עיראק תעלה לישראל. כן. אז זהו, עלינו ארצה, אבל איך עלינו? אבא כבר היה בבית. כן. ואתה זוכר שבאים ואומרים, אנחנו הולכים לעלות, ואיזה מין אווירה הייתה בזקו סביב זה? האווירה בין היהודים הייתה טובה. האווירה בין הערבים שלנו הייתה שונה. היו חלק בכו וחלק בזזו. כל אלה שהיו מושפעים מחוסייני, אז עבד אל-קאדר חוסייני, הם התחילו לבזוז ולקלל, וכל אלה, כן, כל אלה שכמו השותף של אבי היו מאוד אוהבים את היהודים, התחילו לבכות. איך נסתדר בלי יהודים? וקהילת זקו קמה ועלתה כולה ביחד? כולה ביחד. חוץ מאלה איך אומרים, התבוללו בין הערבים, חוץ מהם, כל הקהילה במכה אחת. תספר על זה קצת. יום אחד בהיר קיבלנו הוראה להגיע למגרש במקום פלוני, כל היהודים, כל מה שאתם יכולים לקחת על עצמכם, לקחת, ולעלות לאוטובוס, לנסוע לבגדד. בבגדד שקנו אותנו בבית ספר. זה היה, בתור ילד, זה היה מפחיד או מרגש? מרגש. מרגש שאתה עומד להגיע לארץ ישראל, לירושלים.
שיכנו אותנו בבית כנסת. לקח הרבה זמן. עד שהגיע הזמן שלנו לעלות לשדה תעופה להגיע. עכשיו בוא אני אגיד לך, לא ידענו, אני בכל אופן, לא ידעתי לא לקרוא, לא לכתוב. לא ידענו את הזמן, לא את השעות, לא את הימים. מה שאמרו, כך עשינו. כן. אמרו, מחר צריכים לעזוב פה, לעלות לאוטובוס, ללכת לשדה תעופה, זה מה שעשינו. כן. אז הגעתם לבגדד. איך זה היה להגיע לבגדד, לעיר הגדולה הזאת? היה, תראי, היינו סגורים בתוך בית סוהר, הרבה לא יצאו בחוץ. לא ראו את עיראק. אני הכרתי את עיראק, אני ביקרתי הרבה בעיראק. כן. אבל כשהיינו שם בעלייה, אסור היה לצאת מהתחום של בית הספר. בית ספר זה היה? בית ספר, כן. בית ספר. ואז עליתם על מטוס? כן. עלינו על מטוס והגענו לשדה תעופה. שלא ידענו מה זה ומי זה ואיך יורדים ואיפה הולכים. הגענו לשדה תעופה, ירדנו מהמטוס, התחילו האנשים, האבות שלנו, הסבות שלנו, להתכופף, לנשק את האדמה, הגיעו סוף סוף לירושלים, כן, לארץ ישראל. כן. משם לקחו אותנו במכוניות, לשער עלייה. כן. ישבנו בשער עלייה. עוד מקום היה עתלית. חלק היו בשער עלייה, חלק היו בעתלית. יום אחד לקחו אותנו במכוניות, הביאו אותנו, אותי ואת המשפחה שלי הביאו לחדרה. חדרה, איפה היום השכונה הזאת בחדרה על שפת הים, אולגה. שם היו כמה אוהלים, הושיבו אותנו באוהלים באולגה. חדרה אז הייתה עיר כזאת קטנה, לא... הקרובי משפחה שלנו שעלו ארצה לפנינו, לפני כל העסק הזה, שמעו שאנחנו באולגה. באו, לקחו אותנו לירושלים. הביאו אותנו אליהם לבתים עד שקיבלנו אוהל במקור חיים. איפה היום קניון הדר? כן. שם הקימו מעברה עם אוהלים, שם שיכנו אותנו. איך זה היה? זה היה נורא ואיום. לא חורף, לא קיץ, שהיה אפשר לסבול את האוהל. עד שבנו לנו צריפים מברזנט, לא מפח, מברזנט. כן. זה היה כבר חצי נחמה. ומעבר לנו בהמשך היה מעברה של תלפיות שהיו פחונים, צריפים מפח. שכונה ענקית, גדולה. גם מקור חיים הייתה גדולה, אבל לא כן. על מקור חיים היה לה תנאים יותר קשים. כן. וכמה זמן זה לקח? לקח שנים. כאילו אוהל, ואז אוהל. הצריפים. וזהו, נשארנו בצריפים. אז אני כבר התגייסתי לצבא. ובית ספר, איפה? בית ספר גמרתי עד כיתה ח'. איפה? בתלפיות, במעברה. ואיך הסתדרת באמת עם הלימוד, לקרוא, לכתוב? למדתי לקרוא דרך... בית ספר? כן. כן. למדתי לקרוא, לכתוב כמה שאני... כן. מה שאני צריך. לא רציתי להיות לא פרופסור ולא דוקטור. כן. מה שאני צריך לכתוב את הספר כזה, מספיק לי. כן. עבדתי כמה עבודות. רגע, התגייסת לצבא. עכשיו, לפני שהתגייסתי, כן.
התחלתי לעבוד בשביל להתפרנס, אני נכון, והמשפחה. למדת עד כיתה ח'. כן, ואחר כך התחלתי לעבוד. מה זה עבודות אז היה? התחלתי לחלק עיתונים בבוקר, ואז היה פיליטורה, היו עושים פיליטורה, לא היה פורמייקה, לא היה זה. התחלתי לעבוד בפיליטורה. יום אחד אני בא לצאת לעבודה, לחלק עיתונים, פתאום תופסים אותי ככה, החיילים. עלים אותי לאוטובוס, ללשכת הגיוס. כאילו לא הבנת שאתה אמור להתגייס. לא. לקחו אותי ללשכת גיוס, בדיקות, נתנו לי תאריך גיוס ושחררו אותי. הגיע התאריך, התגייסתי לצבא. לקחו אותי לגבעתי, אז היה. עברתי טירונות בגבעתי. ואחר כך אז פירקו את גבעתי וחילקו את החלק לשריון, חלק לגולני. אני יצא לי לצאת לגולני וגמרתי את השירות בגולני. ואבא ואמא, איך הם הסתדרו פה בארץ? אבא התאקלם. במעברה הקים לו עוד צריף. הקים שם נגריה והתחיל לעבוד. זה היה המקצוע שלו וזה היה ההובי שלו לעשות עבודות. כן. התחיל להתפרנס מזה. זאת אומרת, אתה הרגשת שהקליטה שלכם הייתה טובה? איך? הקליטה בארץ הייתה טובה? כן, אנחנו נעזרנו גם באנשים של המשפחה שהיו יותר ותיקים. כן. כן. חוץ מקשיי ההתאקלמות של המגורים, של האוכל היה... שפה? כן, היה בתלושים, לקחת תלושים, אוכל. היה מצומצם הכל. כן. זה היה הרעת תנאים יחסית לזקו? בוא אני אגיד לך, בזכו היה שפע. האדמה שם הייתה נותנת פרי, ירק, משהו, לא ראיתי כזה. למה אדמה רוויה במים? כן. כל פרי וירק שיצא מהאדמה היה טעים מאוד. ופה היה יותר בצמצום. פה היה הכל בצמצום, לא היה... אבל חיינו. כן. האחים שלך? האחים שלי נולדו לי אחד היה תינוק שבאנו, ופה נולדו לי שני אחיות. כן. ואמא הסתדרה פה? איך? אמא הסתדרה פה? כן. מה זה הסתדרה? לא, עקרת בית, לא ידענו כלום. כן. אמא זה בבית, אבא זה בעבודה, זה מה שידעו. כן. כן. מאכלים מיוחדים מזקו, שאתה זוכר? כן, זה היה קובה, 2-3 סוגים של קובה, והיה ממולאים, אורז, עדשים, הרבה מרק עדשים, כן. אתה מבשל היום, אתה אוכל היום אוכל כורדי או? כן, כן. כן. ממולאים אנחנו עושים, קובה אנחנו עושים, כן. כן. מתי הרגשת שאתה נהיה ישראלי, שאתה כבר ישראלי? אחרי הצבא. אחרי הצבא אתה כבר יותר מבושל, אתה ישראלי לכל דבר. כן. יש עוד איזה סיפור מעניין שאתה רוצה לספר לנו? או על החיים בזקו, או על הקליטה והעלייה? יש לי סיפור על אחי. כן. אחי שאמרתי לך שהוא הגיע לשחיטה. לא יודע משום מה, לא הסתדרו אבא שלי ואחי ביחד. תהרגי אותי, אני לא יודע. לא הסתדרו ביחד.
גירש אותו מהבית. הבן אדם הזה התחיל להסתובב בין החירבות, לישון במקומות. לא אהב אותו. עכשיו, למה? אני לא יודע עד היום. יש לי סברה אחת רק, קנאה. יכול להיות, אני לא יודע. בן אדם היה מתחבא, אבא היה הולך בבוקר לעבודה, הייתי הולך אליו, מביא אותו הביתה, מתרחץ, אוכל, שותה, עד שעות שאבא צריך לבוא, היה עוזב את הבית. בן כמה הוא היה? הוא היה בגיל צבא. עד שיום אחד הצבא האנגלי תפסו אותו באיזה מקום, לקחו אותו, גייסו אותו לצבא. לצבא האנגלי. משם לקחו אותו לבגדד. בבגדד הדודים שלי, כשאמרתי לכם היו לי דודים, התחילו לאסוף כספים, תרומות, היה שם צריך 50 דינר בשביל לשחרר בן אדם מהצבא. קוראים לזה בדל. אספו את הכסף, שחררו את האחים מהצבא, הביאו אותו לשכונה. הייתה משפחה מאפגניסטן, שהייתה גרה סמוך אליהם, היה להם 2 בנים ובת. הבת הזאת, הדוד שלי, או דודה, אמרו שנכיר את הבת הזאת לשבתאי, לאחי. באמת הכירו ביניהם, התחתנו וגרו בזכו עד שעלו ארצה. חזר לזקו. גרו בזקו או בבגדד? הם גרו בבגדד. התחתנו בבגדד, גרו בבגדד, השתחרר מהצבא בבגדד. כן. בארץ, הוא עלה גם לארץ? הוא עלה לארץ עם אשתו והייתה לו ילדה אחת. ופה נולדו לו 8 ילדים. וואו. הוא התפייס עם אבא? איך? הוא התפייס עם אבא? כן. כן, כן. נשוי עם ילדים כבר. כן. ויש איזה מסר שאתה רוצה להגיד לאנשים שיראו את הסרטון הזה? על החיים בעיראק, או על עלייה, או קליטה? לא, איזה מסר אני יכול למסור? אנשים שראו את הסרטון הזה, ייהנו ויזכרו במה שהיה לפני שעלינו ארצה. יזכרו בימים ההם הטובים שהיו. באמת היו לנו ימים טובים שם. כן. עד הפרעות. היית נוסע לבקר? הייתי מוכן לבקר. כן. ואת יודעת שביקרו כבר. כן? כן, לפני מלחמת סדאם חוסיין, לפני המלחמה, היו מבקרים. היו כמה קבוצות, ביקרו בזכו. עד שהייתה מלחמת המפרץ, זה הפסיק. היה מסקרן אותך לנסוע. הייתי מאוד רוצה, אבל היום, לפי מה שאני רואה בתמונות, זה לא אותה עיר. זה לגמרי עיר אחרת, יותר מודרנית, בניינים, לא מחימר אלא מבטון. הרי גרנו בבניינים מחימר. מחימר? כן. הכל היה גג חימר, קירות חימר, הכל היה חימר. כן. היום זה לראות את המקום אחרת לגמרי. אתה רק לא אמרת לי כמה אחים ואחיות אתם. היום? כן. היום אנחנו ככה, 3 אחיות ו3 אחים, אחד מהאחים, מה שסיפרתי, הלך לעולמו. נשארנו 2 אחים ו3 אחיות. ופה בארץ נולדו 2. שני שתי הקטנות נולדו פה. כן.